שביתת מצילים היא אחד מסימני הלוואי לפתיחתה של עונת הרחצה בחופי תל אביב. והנה היום שוב הכריזו המצילים על סכסוך עבודה. מציל עובד 12 שעות ליום, 7 ימים בשבוע, 7 חודשים בשנה, כשהוא מזכיר את חייו הפרטיים, את משפחתו, ויושב ועושה ימים כלילות בעבודה, ואף אדם, ובראש וראשונה, הנהלת העיר לא מעריכה את הכובד, את הנטל, את האחריות שקשורה בעבודה הזאת. חבר ועד המצילים יעקב יוסלבסקי. שורש הסכסוך, כבכל סכסוך, במהות התביעות, למול מידת היענות של המעסיקים. מזכיר העיר תל אביב, צבי אביגי. תביעות שלהם הן כל כך מופרזות שאין בכלל בסיס למסע ומתן בין ארגון העובדים ובינם, לא רק בינם ובין העירייה. ומצידו השני של המתרס, חבר ועד המצילים. אנו מצידנו נקטנו כל צעד שניתן ביד אדם לעשות כדי שלא יתגלגלו עניינים למה שהגיעו היום. ועל סמך האסונות שהיו שליוו את הסכם העבודה הקודם, החלטנו חד משמעית לנקוט כל צעד על מנת שהסכם העבודה הבא לא יקרה שיהיה ולו קורבן אחד בלבד. ואומנם, תוך כדי חתימת הסכם השכר לשנים 1971-1972, במהלך שביתה שהייתה גם אז, קבעו כ-23 אנשים בחופי הרחצה של תל אביב. לא מקרי תביעה אלו, לא היעדרם של המצילים, ולא משרוקיותיהם של פקחי העירייה, אינם מצליחים למנוע מהמתרחצים להיכנס לים. אנחנו נוקטים את כל האמצעים האפשריים כדי להזהיר את הציבור מפני רחצה בים כשהמצילים אינם מוצבים, כמו שלטים, פיקוח מתוגבר, הודעות בעיתונות וברדיו, אבל הציבור נקרא גם הוא לגלות משמעת עצמית ולהימנע מלרחוץ בים כשהמצילים שופטים. בקשתו של מזכיר עיריית תל אביב, ובינתיים אנשי ארגון עובדי העירייה הודיעו למצילים כבר ביום ה' על הפסקת הטיפול בכל ענייניהם, והיום לא נותר איש מהם כדי לנסות ולהמשיך בד לטפל בסכסוך, וכולם עלו לימי עיון בירושלים. מה אנחנו נכתיב למישהו אידיאלים? לכולם אותו האידיאל? אז יש לי יחס חם לאידיאלים. אבל אידיאל איש צריך קודם כל להגיע לכך לעצמו. בוודאי בחינוך יש תפקיד גדול. אני רוצה להגיד לך שלא כל האידיאליסטים בעולם באו מבתים של מיליונרים. היו גם כאלה. אבל רובנו באנו מבתים, אני בכל אופן ידעתי הרבה מצוקה. אז אני מברכת אותך על כך שאתה רוצה אידיאלי, אבל זה לא איזה מצרח, תן לי אידיאלי. אז נכון שממשלה, חינוך, בית ספר, צריך לדאוג לכך. נכון שאנחנו צריכים להעלות את הקרן של תנועות הנוער. נכון שאנחנו צריכים בתנועות הנוער להיאבק, לא להכניס שהנוער, שהכן, כפי ששומר הציר קורא את זה, הצריף או הסניף, כפי שנוער העובד ולומד קורא את זה, שזה לא מוכרח להיות על פי הסגנון מה שנקרא מודרני. שאלתי ילד בן 10, הולך למסיבה, ליל שבת, למישהו מהכיתה, ואני אומרת, אתם רוקדים שם? הוא אומר, כן. איזה ריקודים אתם רוקדים? הוא הסתכל בי, הוא אומר, ריקודים סלוניים מובן. אז באמת,
אבל ידי כך לא מגיע כפשוטי שאני חושבת שבריקודים סלוניים יש יש איזה פגם או חטא. אז אני רוצה חברה עם אידיאלים, אבל אני רוצה חברה עם אידיאלים, זאת אומרת שכל אחד יראה את עצמו כי מקשים את האידיאל שלו, ולא אידיאלים בפלטפורמה. אני מגיע לפער. אני רוצה, תסלחו לי אם זו לא הרצאה, יותר שיחה. אני נגד זה שמישהו יתעשב. אבל אני רוצה להציג לפניכם פרובלמה. בעוד שבועות אחדים תהיה ועידה כלכלית. כבר הייתה אחת, אשכול יזם את זאת, הביאה פירות, ועכשיו יש עוד אחת. אמרו לי רק אתמול שיבואו כ-800 איש מבחוץ. יהודים ולא ארצות אירופה. בן אדם שמגיע לגיל של 75, אם יש לו טיפונת של תבונה, צריך להחליט מעצמו, הוא כבר לא ישנה את הדעה שיש לאנשים עליו. אם הוא לא הצליח ב-75 שנה ליצור מה שקרים בעצמנו עכשיו בשפה המודרנית, דימוי, כן? אם לא הצליח, עבוד הדבר, זה כבר לא יהיה. סוף סוף נשארו רק 45 שנה ל-120, אז זה כבר לא מספיק. אני עכשיו פונה פנימה, תוך ציבור הפועלים. פה יש עם חבריי מוועדה מרכזת, יש לנו ויכוחים בלי סוף, והם יעידו שמתוך חוסר תבונה, אני אמרתי עוד שנה, פעם השלישית או פעם הרביעית, בדיונים במדיניות שכר. זאת אומרת שאנחנו במשק ובתנאים של מלחמה. אני תמיד מספרת, כשבאו 4 פנטומים הראשונים, אמרתי באימון. לא רק בהעלת שכר מינימום, לא רק בשחרור סכום יותר גדול ממס הכנסה, אבל אם תיקחו את חינוך ותיקחו את כל מיני שירותים, הוספנו הרבה, אבל זה מספיק? זה מוצדק שרק זה? לא מוצדק. אז הלינו אתם והלינו אתם. ומי שאומר שהפער לא צומצם, יכול להיות לגמרי צודק. אם הוא רוצה להגיד את זאת, פירוש הדבר שלא עשינו לטובת אלה למטה, זה לא אמת. אבל הם עלו והם עלו. והייתה, אני קוראת לחבריי ועדה מרכזת לעדות, לפני זמן קצר עמדנו, מי שמדבר בלהט נגד הפער, אני מאמינה לו ב-100% שבאמת מתכוון לכך. אבל אי אפשר גם לדבר נגד הפער וגם ליצור אותו באותו הזמן. כך אני מתארת לי בערך מה צריך להיות ב-25 שנים הבאות. שכחתי דבר אחד, ממשלה צעירה.